שלום, והפעם זו סקירה של ספינר, זה בערך הספינר הכי זול אני חושב שאפשר למצוא. הוא עולה 6 שקלים, נרכש בקופיקס. מסתובב סבבה, עוד מעט נבדוק, נראה כמה זמן הוא מסתובב, פלוס מינוס. היה לבחירה שני צבעים, את הכתום הזה בצהוב, אולי במקומות אחרים יש עוד צבעים. בואו נראה עכשיו כמה זמן הוא יכול להסתובב. נעשה עוד פעם, רגע. ונראה. ככל שהספינר כמובן מסתובב יותר זמן, זה משהו יותר איכותי, המיסב יותר איכותי. משקל מאוזן. כשאתם רואים הוא מסתובב פרק זמן סביר, אפשר לקרוא לזה. אל תשכחו להירשם, לעשות לייק, להתראות, ביי.